עוד לא שילבתם AI בתהליך קידום האתרים שלכם? חבל, אתם מבזבזים הרבה זמן וכנראה גם כסף. קחו 3 טיפים זהב שיעזרו לכם להתקדם משמעותית. ChatGPT המוכר והידוע יכול לעזור לכם המון, כלי אחד שפותר לכם הרבה בעיות. בואו נתחיל. הטיפ הראשון, מחקר מילות מפתח. אמנם לא חייב בעזרת ChatGPT, יש גם כלי שנקרא Keyword Insights. תנסו אותו, יכול לתת לכם הרבה, והעיקר גם את כוונת המשתמש של הגולש. הכלי השני הוא חזרה ל-ChatGPT, תבקשו שיסרוק לכם את 10 המאמרים הראשונים במילת המפתח שאתם רוצים להיות מדורגים עליה, תגידו לו ותבקשו ממנו לדעת מה חסר בתוכן הזה, איפה הפערים אחד מהשני, ואיך אפשר לשלב תוכן חדש שילמד את האלגוריתם משהו. תנו לו לייצר לכם את התוכן. הטיפ השלישי, תערכו את התוכן הזה, תבקשו ממנו שייצר לכם שלד למאמר טוב יותר, תגבירו את הערך בתוכן שלכם, וככה אתם מגיעים לתוצאה הראשונה, או תוצאה 0, במקרה הגרוע תוצאה שלישית בגוגל. ועוד טיפים כאלה, אתם כבר יודעים מה לעשות. עקבו פה.